ನೋಡೋ ಕನ್ನಡ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ಗೆ ಒಮ್ಮೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ, ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿ, ಹೊಸ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಗಳನ್ನ ನೋಡ್ತಾ ಇರಿ. ಶೇರ್ ಮಾಡಿ, ಲೈಕ್ ಮಾಡಿ, ಕಮೆಂಟ್ ಬಾಕ್ಸಲ್ಲಿ ಕಮೆಂಟ್ ಹಾಕಿ. הלאה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. נצלם את הצד השני גם. אולי הם עולים פה. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. מי דופק? פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל. אוכל לקרש, הקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לזה קטע לקרש. שימו לב, אולי יש יציאה מהזרה. דפיקות מהאוטו. כן, אני פוגע במשהו? רגע. רגע, לא, זה מגש. הנה, זה מברגה, אחי. תביא מברגה. יש לו בטח השני. כן, זה הקרש הזה. ככה מברגה. לא מברגה, צריך בורא. צריך אום. חבר'ה, נביא אותו. לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. יש לך פה? לא, אתה דורך על זה, יאל. אתה דורך, אתה לא יכול להציג. יאל, כפרה עליך. יאל. נעשה את זה חכם. איווה. הנה, הוציא. תרים. תערו. קנה מופנה. לא לקום. אזיקים על כולם. טיפוס ואזיקים. זה השנה, שפוך את הכיף. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה, עוסקים אותם, אחד לשני. בסדר? אחד לשני. תביא ידיים.